כן, 71. זה לא יכול להיות בשום פנים, באופן מקרה. כי הרב צבי דן הוא נעול על שני הדברים האלה. גם מלכות וגם סנהדרין. זה משלים זה את זה. אי אפשר שיהיה לנו סנהדרין במסגרת הקיימת. בגלל שאנחנו מדברים על ענייני סנהדרין, אני חייב להיות גם פולמוסן. לבוא בדברים עם מה שאמר הרב בגד בתחילת דבריו, כי הוא אומר שהוא נפגש עם ראשי הסיעות בכנסת כדי להביא לאחדות. איך שלא תראו, להגיד אחדות במפלגות. שימו לב על העברית. אחדות, שזה אחד, מפלגות שזה התפלגויות. פלגים פלגים. לא, זה לא השיטה. אנחנו רוצים באמת מלכות. מי שמצטט פה עכשיו את הצורך להקים סנהדרין, הוא מתבסס על הרמב״ם, שיבדוק מה רבי משה בן מימון עשה. התחיל באיך אני מתלבש בבוקר, איך אני עושה, ואחרי שהוא גומר את כל החיבור ההלכתי המונומנטלי שלו, מסיים בהלכות מלכים ומלחמות. לא בכדי. זאת התכלית. אם בשבת קראנו פרשת בראשית, יש דיונים מה המילה הכי חשובה בתורה, כאילו שאפשר היה להגיד שזה חשוב מזה. הרי חסרה עוד, חסרה כל התורה. אבל בכל אופן, מילה חשובה ביותר למילה בראשית. למה? כי זה טומן בחובו שיש תכלית, שיש אחרית, שאנחנו הולכים לכיוון מסוים. זה חשוב מאוד. ישנם פה אנשים שאני באמת פחדתי לדבר ביניהם, אני עדיין. אבל בגלל שפעם זכיתי למחמאה טובה מפי הרב מרדכי אליהו, אז אני הרשיתי לעצמי אפילו בלי היסוס. הרב עידן ביקש ממני לדבר. זה קרה כאשר הרב ערך את החופה של ביתי, ובאמצע החופה לקח את המיקרופון, בואו נשמע דברי תורה מפי אבי הכלה. בלי להודיע, בלי לשם, ואני, מה אני יכול להגיד לפניו? זה לא היה פשוט, אבל זו הייתה מחמאה גדולה. ואמרתי, אם אני פה כושל, אז חצי מהכישלון הוא שלי. החצי השני הוא שלו, הוא ביקש ממני. נכון, הרב עידן? פה אין כישלון, שום כישלון. בכל מקרה, יש עוד נקודה שאני רוצה לסיים. נמצאים פה אנשים אדירים, רב עידן, רב אילי וייס, כל הרבנים, באמת להתפעל מהאנשים ומהעשייה היומיומית שלא פוסקת, שרק נזכרתי בדבר אחד, פשוט אין להם כוח. אין להם כוח להיות עייפים. אני חייב להידמות אליהם, איך שלא יהיה. מאיפה הכוחות האלה להמשיך, למרות שלכאורה, אין, מבחן התוצאות לא מראה שהצלחנו, זה לא נכון. קודם כל, מבחן התוצאות זה דבר שלא צריכים להתחשב בו. וכבר אמר המשורר האגדי הזה, אורי צבי גרינברג, אמת תורת בר כוכבא, גם ביפול ביתר. נכון היה לעשות את המרד, גם אם לא הצלחת לקיים, לנצח. בכל אופן, בגלל שזה סנהדרין, אני רוצה להיכנס לדבר הכי חשוב שיש לנו. בסנהדרין, הרוב קובע. אבל כל אחד מהאנשים בסנהדרין חייב לדעת שלא הרוב קובע, אלא האמת. האמת מעל הרוב.
ולכן הדמות המדהימה ביותר שיש בכל התלמוד, כל הגמרא, דמותו של רבי אליעזר. וכבר הזכירו אותו בצורה מסולפת, שהוא רק רוצה רוב, לא אכפת לי מאחרים, אני לא אכפת לי הרוב, אני קובע, קיבלתי מהשמיים. הוא לא קיבל מהשמיים. ובואו ננתח טיפה את הדף הזה שפה מופיע בכל הדרות. רבי אליעזר. פותחת הגמרא, דבר המציע, באותו יום השיבם כל תשובות שבעולם ולא קיבלו ממנו. מה זאת אומרת? לא הייתה הנמקה, לא הייתה דרשה, לא הייתה הוכחה שלא נדרש אליה. ולא קיבלו ממנו. מי לא קיבלו ממנו? תלמידות רבי עקיבא, רבי יהושע, רבן גמליאל, הנכד, רבן גמליאל, אב בית הדין, כדי להבין מה קרה שם, צריכים ללכת לספר החינוך. הוא לא נדרש בכל הספר שלו שום דבר שהוא לא הלכה. ופתאום, רק בנקודה הזאת של הטעיה אחרי רבים, הוא מזכיר את סיפורו של תנורו של עכנאי. אומר, יש בבבא מציע אגדה, זה לשונו, המטמעת כל שומעה. כל מי ששומע את הדבר הזה, הוא תמוה, מה קרה פה? מה עשו לרבי אליעזר? הרי הביא את כל ההוכחות ולא רוצים לשמוע ממנו. כמו שאומר, ביתרון פלפוליו על חבריו. אז אתם לא יודעים, אז מה הוא צריך לעשות? להתקפל? להכניס למגירה את כל ההנמקות שלו? לא יודע. אז בסדר, אתם לא מבינים את ההנמקות, אני אוכיח לכם עם ניסים, ביקש מהחרוב שיעקור מקומו, ויעקר, עמת המים שתעלה למעלה, ולא קיבלו ממנו, כותלי בית המקדש שיעטו. וגם אמרו, לא, אז נשארו באמצע. אז יש מגדל פיצה שם. ואחר כך לא שומעים ולא שומעים, מן השמיים יוכיחו. לא בשמיים היא. אני רוצה שנחשוב אנחנו בכוחות האדירים שקודם ברוך הוא נתנו לנתח דברים, מה זה לא בשמיים היא. התורה ניתנה לוויכוח בסנהדרין ובית הדין? בוודאי. לא בשמיים היא. למה אנחנו נוהגים היום כבית הלל? ולא כבית שמאי. לכל הדעות בית שמאי היו יותר מדייקים. כי יצא בת קול, בת קול כשכדאי לך, זה כן, וכשלא כדאי לא. עדיין,